אוקיי, כמו שאתם זוכרים, מה שקרה במגילה, בסדר? זה שהיו כמה שומרים של אחשוורוש שבעצם רצו להרוג אותו ולהשתלט וכו' וכו', כמו שקורה בכל מקום. בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות זה להגן על אחשוורוש מפני הבוגדים. הבוגדים זה האדומים כמובן, והצהובים זה החסם. והצהובים זה העוזרים של אחשוורוש. אז זה אחשוורוש, נשים לו גלימה יפה. זה הגלימה של אחשוורוש, אוקיי, זה אחשוורוש, והצהובים, המטרה שלכם זה להביא את אחשוורוש משם לכאן, והמטרה של האדומים זה פשוט להרוג את אחשוורוש. מה שקורה עם אחשוורוש זה דבר כזה, בגלל שהוא מלך, יש לו דם מלכותי כחול, הוא לא מת מירייה אחת כמובן, אוקיי? אז בעצם מה שקורה זה שלאחשוורוש הוא שותה כל פעם ממעל החיים וכו' וכו', אז כל יריה הוא קצת נהיה חולה ל-15 שניות, ואחרי 15 שניות הוא ממשיך לשחק רגיל. אז ברגע שפגעתם בו פעם אחת, הוא קצת חולה, הוא עובר לשחק על ברך אחת, יפה, במהלך ה-15 שניות האלה הוא על ברך אחת, אחרי 15 שניות הוא ממשיך לשחק רגיל. הוא יכול להמשיך לשחק, אוקיי? ב-15 שניות רק על ברך אחת. אם במהלך ה-15 שניות האלה פגעתם בו שוב, הוא עובר להיות על שתי ברכיים, גם ממשיך לשחק ככה. פגעתם בו עוד פעם, הוא מת, ניצחתם אדומים. שלוש כדורים. שלושה כדורים, כן, די רצופים, אוטומט, לא נראה לי אוטומטי. אז אל תראו באוטומט. אם לא הצלחתם, הצהובים ניצחו. יאללה, צהובים. צהובים בפנים, אדומים פה.